בוקר טוב, שמי דוקטור שירי סודרי, אני מהמרכז הרפואי רמב"ם, הקריה הרפואית לבריאות האדם, ותודה רבה על ההזמנה לחלוק איתכם רשמים בנושא ניתוחים של רשתית וזגוגית מכנס יורי רטינה האחרון. אז נתחיל. רטינופקסיה פנומטית כידוע היא טכניקה שמאפשרת הצמדה אנטומית של הרשתית באמצעות הזרקה של בועת גז לחלל הזגוגית וביצוע לייזר על הקרע לאחר ההצמדה. בשיטת סטימרול, החולה מתבקש לשמור מנח ראש פנים למטה מיד לאחר ההזרקה, ואז עובר באיטיות ובצורה הדרגתית למנח הראש הסופי, באופן זה חל הספיגה הדרגתית של הנוזל התת-רשתי על ידי ה-RPE. לכאורה, נושא מוכר ושגור, אבל בכל זאת, בכנס השנה קיבל מקום נרחב למדי, עם כמה וכמה הצגות מעניינות. דוקטור רוקסן הילר מ-UK הציגה את תוצאות מחקר פרוספקטיבי מבוקר שהשווה בין פנומטיק רטינופקסי ובין ויטרקטומיה לטיפול בפריימרי רטינל דיטאצ'מנט, כאשר נכללו במחקר 176 עיניים. בקצרה, נמצא שכעבור 12 חודשים חדות הראייה אחרי פנומטיק הייתה טובה יותר ב-5 אותיות בהשוואה לעיניים שטופלו בויטרקטומיה. מטמורפופסיה ורטיקלית הייתה שכיחה יותר וגם חמורה יותר אחרי ויטרקטומי, ובבדיקה רטרוספקטיבית של צילומי ה-OCT של המנותחים, הפרעות בשכבות ה-ISOS וה-External Limiting Membrane היו שכיחות יותר בקבוצת הויטרקטומיה. גם במחקר המשך שהיה רב מרכזי נבדקה הסתה של הרשתית באמצעות הערכה של צילומי פונדוס אוטופלורסנס, וגם כאן נמצא שהתוצאות היו טובות יותר בקבוצת הפנומטיק, שבה היו פחות הסתה של הרשתית, חדות הראייה הייתה טובה יותר, והתוצאות הסובייקטיביות של הראייה היו טובות יותר. לדעת החוקרים, המנגנון תלוי בקצב הספיגה של הנוזל התת-רשתי. כאשר נעשה שימוש בבועה קטנה יחסית עם כוח ציפה קטן בהשוואה לבועה גדולה, ובטכניקת הסטימרול שהזכרתי, רוב הנוזל התת-רשתי לא נדחק החוצה במהירות אלא נספג בהדרגה על ידי ה-RPE, מה שמאפשר אליימנט מבוקר יותר של הרשתית והצמדה של הפוטורצפטורים אל ה-RPE במקום יותר אותנטי, כלומר קרוב יותר למוצאם האנטומי. זאת בהשוואה לויטרקטומי שבה רוב הנוזל מוסר במהירות גבוהה יותר, בועת הגז גדולה יותר ומנח הראש ממושך יותר, מה שעלול לגרום לשיפט קל של הרשתית תוך כדי הצמדה. ונעבור לטכנולוגיות חדשות יותר. דוקטור בלי מבלגיה שיתף לגבי הניסיון שלו בשימוש בויטס או הייפרסוניק ויטרקטומי, הפיתוח המוכר של חברת באושן לום, שמהווה כנראה את הדור הבא של טכנולוגיית הויטרקטומיה. מדובר בפרוב שיוצר ויברציות מחזוריות או סטרוקס בתדירות גבוהה במיוחד קרוב לקצה שלו, ועל ידי כך נוצרת למעשה התנזלות של סיבי הקולגן שבזגוגית, שכעת נשאבים לתוך הפרוב ומוסרים בדרך זו מהעין. בהשוואה לפרוב הגיליוטינה שכולנו עובדים איתו, מדובר בשיפור מבחינת מהירות הויטרקטומיה והבטיחות שלה. דוקטור בלי סקר את המאפיינים הפיזיקליים של הטכנולוגיה ואת הניסיון ביישום שלה בסיטואציות ניתוחיות שונות, כולל השראה של PVD, הסרה של דימום מהזגוגית, דיסקציה של ממברנות פיברוטיות והסרה של הזגוגית ההיקפית קרוב לרשתית. אחד הדגשים היה שבטכנולוגיה הזו פעולת ההתנזלות של הזגוגית מתרחשת לפני הפרוב ולא בתוכו או בכניסה לתוכו, מה שמחייב כנראה עקומת למידה מסוימת בנוגע לשימוש בפרוב ובעיקר המיקום הנכון שלו ביחס לרקמה במהלך הניתוח. היה מוסכם בין חברי הפאנל שהשתתפו בדיון שבין היתרונות שבשיטה, מכיוון שאין גיליוטינה פנימית, קל כנראה יותר לייצר פרוב בכל צורה אפשרית, ובקרוב נראה את פרוב מקופף, פרוב בעל קוטר שמאפשר עבודה גם במקטע הקדמי, וכנראה עוד התפתחויות נוספות. בססיה מרתקת נוספת, פרופסור לוינשטיין דיברה על חידושים בטכנולוגיות של ניתוחי זגוגית רשתית, והתייחסה בעיקר להתפתחויות בתחום ה-heads-up surgery. תחילה הוצג השימוש במערכת ויזואליזציה Heads Up 3D Ingenuity, כולל עקרונות הוויזואליזציה התלת ממדית המתקבלת והערך המיוחד שלה מבחינת הוראה חירורגית ומעורבות של הצוות הניתוחי בכל שלב בניתוח שמתאפשרת עקב שותפות מלאה לאינפורמציה החזותית אותה מקבל המנתח או מקבלת המנתחת. פרופסור לוינשטיין ציינה שלכל פיתוח טכנולוגי יש השלכות תוך ניתוחיות כולל עקומת הלמידה, היעילות והבטיחות שלה, משך הניתוח הנגזר מהשימוש בה, כמו גם ארגונומיה ונוחות השימוש.
פיתוח נוסף שהוצג הינו מערכת ביוניקס 1, שעושה אינטגרציה של טכנולוגיית Augmented Reality לתוך פלטפורמת הניתוח בשיטה של אקזוסקופיה. מדובר למעשה בייבוש של קונספט מעולם טיסת הקרב לעולם המיקרוכירורגיה. זו למעשה מערכת מודולרית שמאפשרת הצגה סימולטנית של פרמטרים ניתוחיים שונים ונתונים נוספים כמו למשל תמונות OCT, במשולב עם תמונת הניתוח על גבי המסך התלת-ממדי בו צופה המנתח. פרופסור ברק הציג שבעזרת שימוש בפילטרים שונים במערכת הוויזואליזציה, ניתן להדגים מבנים שונים כמו אפירטינל ממברן או ה-ILM ללא צורך בצביעה. הצגה מרתקת ונראה שמדובר בהבטחה של ממש מבחינת הטכנולוגיה המתקדמת שתהיה זמינה עבור ניתוחי רשתית, כמו גם עבור ניתוחי מקטע קדמי בעתיד. ולקינוח, הדובדבן האחרון בהחלט, פרופסור ריזו מאיטליה הציג פיתוח של פרוב קריאו חדש, חד פעמי ונייד, שנמצא כעת בשלבי אישור FDA ונכנס לשימוש באירופה. מדובר באלטרנטיבה נוחה ויעילה לפרוב המוכר שמאפשר שדרוג של הטכניקה הניתוחית במקרים של ניתוחי חיגור או אחרים. אז זהו, זאת הייתה טעימה קטנה וקצרה בהחלט, ללא ספק אושר ואוסף של הרצאות מעניינות ומרתקות, מומלץ להתעדכן. תודה.